איתנו על הקו, חבר הכנסת אמיר אוחנה, מהליכוד, איש שבק לשעבר. בוקר טוב לך, שלום לך. בוקר טוב, בוקר קשה. קשה, יום בוקר קשה נושא שאנחנו חושבים על זה, פשוט נורא והיום. נורא והיום. אבל מה שאתה הבאת ושמעתי את רוב הרעיון עם חברי חבר הכנסת השר אקוניס, זה יצר חיים בריא. יצר חיים בריא של אדם שרוצה להגן על עצמו, זה אפילו לא קשור לציונות. והמחבל הזה, דוגמת המחבל המתואב של אתמול, צריך היה להיהרג במקום. אגב, אחד מהנוכחים גם שלף וירה לעברו, רק זה היה בשנייה האחרונה והוא כבר נעלם לו מטווח הראייה. ואם לא נהרג במקום, צריך יהיה להיהרג בזמן שיעצר, ואני מאמין ומקווה שכך יהיה, משום שהוא מסוכן ואין טעם לתפוס אותו בחיים, משום שגם ככל הנראה אין ערך מודיעיני בתפיסה שלו חי. כי עכשיו ינסו לומר, בוא נבדוק מי שלח אותו, כי... או שהם כאלה שאומרו מפגע בודד, אתה יודע, אנחנו כל מה שומעים את זה, וזה... אני יודע מי שלח אותו. להגיד לך מי שלח אותו? מי? שלחה אותו הסביבה שבה הוא חי. אין דבר כזה מפגע בודד, כאילו זה איזה חייזר שמגיע מהחלל החיצון. אדם הוא תוצר של הסביבה שלו, הוא תוצר של המשפחה, של החברה, ושל הרשות הפלסטינית שמשלמת משכורות ומענקים למחבלים, וקוראת רחובות וכיכרות על שמם. כשהמסר הוא אחד, וחד וברור, צא, תהרוג יהודים. תילחם, תקריב את עצמך ותהרוג כמה שיותר בדרך כדי להגשים את השאיפות הלאומיות שלנו. זה המסר של הרשות הפלסטינית שביד אחת פועלת יחד עם ישראל כדי לסכל טרור, כן, אבל טרור חמאסי כזה שמפריע גם לה, וביד השנייה פועלת כדי לעודד ולעשות גלוריפיקציה למחבלים מהסוג הזה. זה מי ששלח אותו. אתה יודע, אני חשבתי לעצמי גם במהלך ה-24 שעות האחרונות, איפה אותם מפגינים? אתה יודע, שבאו והפגינו, ובאו כביכול בטענות נגד הקצינים והחיילים הנהדרים שלנו, חיילי צהל, כן? הנהדרים שלנו שפועלים ומגנים עלינו כל שעה, 24/7. איפה הם עכשיו את אלה שיבואו להפגין נגד הרצח הנורא הזה? איפה הם? אני רוצה לנסוע עכשיו במושבה הגרמנית בחיפה ולראות את המפגינים. אני רוצה לראות אותם. נגד. גדי, תשמע, אני הייתי אתמול במפעל, זה גם לא הפעם הראשונה שאני נמצא במפעל הזה, ובכלל באזור התעשייה ברקן. העובדים, המנהלים, פשוט עמומים, כי זה, הם הרגישו שהם מקיימים את הדו-קיום בצורה האולטימטיבית שלו, עובדים ערבים, יהודים, יחד, אתה יודע, באזור התעשייה הזה עובדים 4,000 עובדים, בערך מחציתם יהודים, מחציתם ערביי יהודה ושומרון. והם מספרים לי, מספר לי מנהל המפעל, רפי אלון, הוא אומר לי, תשמע, הערבים פה מוכנים לתת את היד בשבילנו. הם מרוויחים פי כמה מהשכר העלוב שהם היו מרוויחים ברשות הפלסטינית. חיים טובים, מסוגלים לפרנס את משפחתם. הם אוהבים אותנו, אנחנו חיים יחד, אנחנו... ופתאום דבר כזה, שזה בא מאחד העובדים, אגב, הוא לא פותר, אתה יודע, בכל מיני שמועות אתמול, לא פותר, הוא עדיין עובד, הוא היה בחופשת מחלה. הם פשוט בשוק, הם פשוט בהלם, ומה שאנחנו נצטרך לעשות כמובן מעבר לכל הצעדים האופרטיביים שמערכת הביטחון עושה כרגע, ואין לי ספק שהיא תגיע אליו, זה להוסיף, לבנות עוד אזורי תעשייה כאלה, לפתח את יהודה ושומרון, ולשלוח מסר חד וברור שאנחנו בפני הטרור לא ניתן הישגים, לא ניתן פרסים, אלא להפך, הם יאבדו, ככל שיהיו פיגועי טרור, הם יאבדו יותר ויותר. ממה שהם מקווים יום אחד להשיג. וכך נגדע את התקווה הזו שעדיין מפעמת, כמו שאמר חברי אקוניס, לא בקרב 100% מהם, אבל בקרב הרוב המשפיע, שאנחנו יום אחד נסתלק מכאן, אם רק יצליחו למרר את חיינו מספיק. אז לא רק שאנחנו לא נסתלק מכאן, אנחנו לא רק נשרוד, אנחנו נפרח, נשגשג, נבנה, נצמח, זה מה שעשה הפרויקט הציוני משך 70 שנה, וזה מה שהוא ימשיך לעשות גם בעתיד. כן, טוב, אני מקווה כמובן ש... כמובן, אני, אתה יודע, כרגע אנחנו חמים ואומרים מפעלים שכאלה מהווים גם סכנה באיזשהו מקום, אבל אין מה לעשות, לנסות ולהאמין אולי בדו-קיום הזה במפעלים, אותם מפעלים משותפים, כי יש הרבה מאוד מקומות שיש פועלים במשותף, פועלים הפלסטינים, צר לי, אני לא כל כך מאמין.
אבל חבר הכנסת אמיר אוחנה, חבר ועדת החוץ והביטחון בכנסת, איש שב"כ לשעבר, הליכוד, אני מאוד מודה לך על הרעיון הזה, שיהיה לך בוקר טוב, תודה. יום טוב, להתראות.